مش لو دي على البترول كله دفكة لازمين دفكة الهنهارات على الدالي لازمين الهنهارات على الدالي والمعمير دي من الدالي مش لو دي على البترول لا ما أز هيك مزمين العمودات بيتنا لفحوط لو دي على شان يتبتر أز مشان هيك رفسان مش معاد تفاس فيه واللي كان في الدالي ممتي هربش معود والصنقين تبعونا بولس فيها والصنقين تبعونا بولس الدالي كان يرقى شوي كثروا بشو الخيخ لهم انه بين البوليس فيه وبين البوليس داني وزيبتنها ايفخ في محبة ولا في كتاد بكوح قبل هذا يفشر قام لعبور ولمشيخ هلا اي نسبقين لهاي الاشيباء بشو كمان ليفشر هدولي ولخيخ للكل انه هايفخ ما نخون اسفي والدالي تميد اغلب اصحابي دي الحاجة من الدالي انا لو ذا كيف كل يوم ازعل الدالي اغلب اصحابي من الدالي هاي مشكلتي مش عارف عندي مشكلة دبلة شقتها انا وياها انت تقول از لو خيخ للشعب انه في محبة وفي شو اسمه فيش بو في شم بكوحيم وحابين ليوت بكوحيم وتميد دفكة بتكشرين انا لفايد فايد لإلي انا لبروزن بروزن لإلي بمدبرين عبرين على زي سيدوريو ممشيخين هلا اما من جهتنا احنا انسين ايفخ في هذا واحنا انا بمت بظن كنت لظلم لرامي ما حيلكم بمشهد صحة السمحة تبعتكم هي بمت سمحة تبعتنا الرابي تعلو والكرمل اللي يفت ما ديال يكون الكرمل وثاني الكرمل بلوم شاني تجي انه تجي بمت يجي ازمان شو بقولوا يجي ازمان مرة واحنا شطرين اينو مبكرين في الميقراش تبعي سفاو الدالي مع كنا نعبود مع اخاين ناصر او سخنين ودنيا يجوا على اسفة ياكلوا اثنين ثلاثة سفير ينزلوا على بول ديليك واثنين ثلاثة سفير وين سخنين وين خاين ناصر وين احنا وين اسفي وين دالي هذا اللي انا بخلال دوغيل فيه في اسفيا وانا ما مين في الدالي هل باقي انه بوتا من اسفيا ومن الدالي بمت تصيح وتجيع كمان مرة عود طعن تجيع للليغا لفوق لو مش انا لوين هل باقي مش تجيع للليغا الاومي وهل باقي انه يكون سيوع كوب اللي نخرج من حزيك في الليغا الاومي ولا ليغا ارتيت بطل في ليغا ارتيت في ليغا الاومي لاحسيك توب مش الوخيخ انه كمان الكرمل اللي جاي له يتسيك توب في سبورت انا لما انا عايش سبورت لازم تميد اما اليوم انا على التكن شل نتيجة مواتسا داني شيبا مع زميل مع رشدي قبل 103 ويستير את זה דיברנו על המשחק של דרבי, ובדרך כלל משחק דרבי זה משחק שהוא טעון מכל הכיוונים, במיוחד מכיוון האוהדים. אני מאוד שמח לשמוע אם לפי יחסים מאוד טובים, פחות בין ההנהלות, בין המאמנים, זה מאוד משמח אותי, וזה לפחות תורם להרגיע את האווירה כמובן בין האוהדים, לאנו אוהדים מושפעים כמובן מן השחקנים ושחקנים מושפעים מן המאמן ולהנהלה, אם המאמן ולהנהלה לפי יחסים טובים בין שתי הקבוצות, אני מעריך אנו שחקנים כמובן יקונו ביחסים טובים בין הבעל וזה כמובן ישפיע על אווירה כלפי האוהדים. יעני אוהדים מושפעים מן התנהגות הבית שחקנים, אם זה שחקן על המגרש ואתה יתנהג בצורה פראית כאנו מן הון אלא מן הון, זה כמובן יקרין על האוהדים ואז האוהדים יתחילו להשתולל. אז זה מאוד משמח אותי לאווירה מאוד טובה ובטח אתם תעבירו את זה על שתי קבוצות לשחקנים ומיני שחקנים החוצה כלפי האוהדים. משחק הדרבי הוא באופן טבעי משחק לגוף יהיו מתח בלי ספק, אמא אנחנו רואים משחקי דרבי של קבוצות הרבה יותר מפוארות וליגות הרבה יותר בכירות ועם אוהדים אליהן עשרות אלפי אוהדים או אפילו עוברים את 100,000 אוהדים ולא רואים לא קטטות ולא ריבים ולא בסך הכל על מגרש שחקנים עושים את העבודה כמו שצריך. אוהדים יוצאים חלק מרוצה, חלק לא מרוצה, תלוי מי מנצח, אבל בסוף כל אחד הולך הביתה ולא מגיעים לא לטיואש ולא לריב,
ולהפך כל אחד לוחץ את היד של השני, אפילו מחליפים חולצות אחרי המשחק, גם אם הם מפסידים, ויוצאים עם אווירה טובה. היי לכוונת הבטנה בסך הכל, אני למען האמת לא ידעתי, אין לו יחסים כל כך טובים בין שתי הנהלות. ובאמת ביקשתי מן ג'מיל אינו ניזום פגישה על השיקל, לאנו פגישות כאלה בדרך כלל הן, למרות היחסים הטובים, הן עוד יותר מרגיעות את האווירה, ואני בטוח שאתם תעבירו את זה הלאה כמובן לשחקנים וגם לאוהדים. אני באופן אישי מסתכל על הסיור דני קבלת וחד, למרות אינו ליום כמובן נפקד דם שהוא שר פי פירוק, אבל ההרגשה שלי... אבל מה מצריחנו לדרום לפעיל? תשמע, חיקי, חיקי את זה. אני אמשר לך, אני אמשר לך. לא, לא, אללה. לא, אמשר לך. אתה עוזל לדם שבעד ישמעי כל נחל נסידי ועבדאללה. זה מה קודם לבעל מתעזמה לבורוזי. כל אחד עשידו חלי עינו. אני אומר לך אישית, אני מטוסר מה אני מרגיש שאני נועס פעולדלי, בנסבי אלי, בלד וחדי, אפילו מתקשה להשתמש בפיתויים על השקל. באמת, אני אף פעם לא תשמע אותי משתמש בפיתויים על השקל, ואני באמת, תחושת אמת היא כזאת, אני נועס פעולדלי, אני ידדלי עולה ליגה, או שחקן מן הדלי, משחק פי ליגה בחירה, בנסבי אלי אותו דבר זה עם העסיפיה מגיעה להד הניסג, כי זה פשוט מאוד, זה גאווה לאלנה. כאנו עספי ולד דלי, זה בלד וחלי, ולמן אני בחקי על עספי או בחקי על דלי, בחקי על בלדי אפילו כלפי חוץ. פלגנת. אז זה באמת, אני חתה, לסחבי מן דלי מרגיש כאילו הם מן עספי. אני לא רואה שום, לא רואה את ההבדלים, ואפילו בתת מודע שלי אני לא רוצה להכניס את זה. أنا مرات كثير يعني مشتاقة لأشياء كهذه اللي بقوله هذا إسبانيا وهذا ديلواني أو أنا ما رأيت نخشوم على زي فيه عديف بمعنى إنه ما فيش ولا أي سبب بسافة كل حتى الدمج بيناتنا من ناحية اجتماعية كل ماله بيكثر وبقوة עד כדי כך שאתה כמעט מתחיל להרגיש באמת, يعني איפה שאתה לא הולך, אהל דאלי מה... מוג'יר רס בן ענה. מוג'ודי מהבד, לא יעזור, וסוחבי מוג'ודי, וקרבי מוג'ודי. אז היי לדעות קדומות, אני חושב אנו אנחנו צריכים כמה לנסות להתפקר בו. אני מאוד, אני עוד פעם אומר מאוד שמח, אנו באמת אל אווירה טובה. בלעדכו, ואני מקווה אנו נגיע למשחק דרבי עם אווירה כזאת ואתם תעבירו את זה הלאה ונצא בסוף המשחק מההרגשה אנו באמת אנחנו בלד וחדי וניתן דוגמה, זה באמת מבחן לאלנה ג'היתן אלי לתת דוגמה לבלדן אנו אנחנו יכולים לחיות ביחד ולהמשיך לאחל אחד השני כמן הצלחה ולא משנה מי מצליח, העיקר שנתמוך אחד בשני ונתרום אחד לשני ונוהב אחד לשני ונאחל הצלחה כמובן אחד לשני. אז שיהיה לכם בהצלחה לשתי הקבוצות של דרבי, שיהיה לכם הרבה מאוד הצלחה ותעלו ליגה, זה מכל הלב, ממש מאוד ישמח אותי לראות אתכם עולים ליגה ו... ממשיכים להתקדם, או שיהיה לכולנו בהצלחה. בכלל, אופי משפחת כדורגל בפרט. קודם כל, אני מאחל לכם מכל הלב הצלחה בכלל ליגה. זה חשוב, ואנחנו נמשיך למחל השני ובלבליות נטלע, אללה רד, שנינו בליגה. מש בס עשן נקום בליגה, מש עם בס עשן נטלע ליגה. אלא קודם כל, עשן נרגע כל הספורטאים, כדורגל.